אז שלום, ובעצם ברוכים הבאים שוב למיסים א'. הקורס הראשון מתוך 3 קורסים מיסים, יש לנו 4 קורסים בייעוץ מס, מיסים, חשבונאות, מיסים א', ב' וג'. מיסים א' הוא הקורס הראשון, הוא קורס היסוד של המבוא למס. אנחנו בעצם בקורס נדבר על מושגי יסוד המיסויים, אנחנו נדבר על הכנסות, אנחנו נדבר על הוצאות, אנחנו נדבר על פטורים, על הפסדים, אנחנו נדבר על מיסויים של תאגידים שונים, ואחר מכן בקורסים הבאים, שזה מיסים ב' וג', וכמובן במיסים א' נדבר גם קצת על פרוצדורות שומתיות, ובקורסים הבאים, שזה מיסים ב' וג', נגיע כמובן לנושאים יותר מתקדמים. במיסים ב' נגיע למיסוי בינלאומי, מע"מ, חוק מיסוי מקרקעין, במיסים ג' לחוק עידוד השקעות הון, זו רשימה חלקית, כן? חוק עידוד השקעות הון, השוואות הון, הצהרות הון והשוואות הון, מיסוי יחיד, כלומר, דברים יותר ספציפיים. עכשיו, הקורס יהיה מעניין, הוא באמת יהיה מעניין, הוא מיסים, ואתם תראו את זה עוד שנייה, כיף ללמוד, באמת כיף ללמוד, כי זה מאתגר, וזה נהדר, ואתם תראו, אני אמור לנהל איזו שיחת היכרות עם כולכם. אם מישהו לא היה לו שיחת היכרות איתי, כמובן מוזמן לפנות, ונעשה גם איזו שיחת פתיחה ותיאום ציפיות, ואני רוצה קצת להכיר אתכם, ואני רוצה לצייר איתכם דינמיקה טובה, וזה חשוב, זה חשוב להצלחה שלכם, וההצלחה שלכם היא מאוד מאוד חשובה לי, חשובה לנו, למכללה, לי גם באופן אישי, אבל באמת לכולנו, ובמטרה באמת לעבוד אתכם יד ויד בדרך להצלחה, ואתם בידיים מאוד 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 טובות. אני הצגתי את עצמי פעם, אני אציג את עצמי עכשיו אולי שוב, אבל אני בעצם אהיה המרכז המקצועי של כל עולם, של כל תחום ייעוץ המס. התפקיד שלי זה להבטיח, או לנסות להבטיח, כי זה תלוי גם בכם, את העובדה שאתם עוברים את הבחינה, ובקלות האפשרית. כי הקורסים בייעוץ מס הם עמוסים. אין לי דרך את זה לפשט, הם עמוסים, הם גדולים, יש הרבה חומר, אבל אפשר לעבור אותם, והשד גם, אני לא חושב שהוא כזה נורא, כן צריך ללמוד, אבל גם לא צריך להפוך את הדבר הזה לאיזו מפלצת גדולה ומפחידה. יש לי המון ניסיון הורתי, אני חבר סגל באוניברסיטת תל אביב, בתחום המיסים, אני מלמד מיסים, אני חבר סגל במכללה למינהל, אני מרצה שם במכללה למינהל, אני מרצה נגיד בתואר השני במיסים. אני כותב, בודק וסוקר, מה זה סוקר? בודק שהבחינה עצמה פתירה, כל הבחינה, את בחינות ההסמכה לראיית חשבון בתחום המיסים, אז יש לי המון ניסיון אקדמי בהכנה לבחינה, בלימוד, בהוראה של מס, אבל גם באיך לפתור בחינות תכלס, ואתם לא מבינים כמה הדבר הזה חשוב. זה שווה 20 נקודות. לדעת איך לפתור בחינה שווה 20 נקודות, אני כל הזמן אגיד את זה, כי זה כל כך חשוב. דרך אגב, 20 נקודות זה הבדל בין עובר לנכשל, בין ציון טוב למצוין, כן? אז באמת יש הרבה מאוד ניסיון בגם איך אנשים מנגדים בחינה והכל, ואתם תהנו מהניסיון הזה, ואני אשתף אתכם, ואני אלווה אתכם, ואני אנסה מה שנקרא לתת משנים רבות של ניסיון שיש לי לכם, כדי להקל עליכם את מעבר הבחינה. אני חלק מההרצאות יעביר בעצמי, חלק, יש לנו צוות של מרצים שגם ילקחו חלק, יכול להיות שכבר פגשתם בחשבונאות, יכול להיות שעוד לא, אבל אנחנו בצוות של מרצים פה, חלק מההרצאות אני אעביר, תרגולים אני מעביר, כל התרגולים, קשר שנעשה, קורה, אתם מה שנקרא, יהיה לכם שאלות תוך כדי לימוד, אז יהיה לכם בוודאות שאלות שונות. עכשיו, אני אראה גם לקוש, יש הרבה מאוד יתרונות בלימוד אונליין ולימוד עצמאי, היתרון הכי טוב שיש, והוא יתרון פנומנלי, כן, אין לי מילה אחרת מלהגיד על זה, זה בעצם שאתם הבוסים של עצמכם. מה הכוונה? אתם שולטים מתי לומדים, באיזה קצב לומדים, יכול להיות שיש לכם שבוע עמוס, עבודה, משפחה, ילדים, כולנו אנשים בוגרים, אנחנו לא ילדים בבית ספר או משהו כזה שיש לנו רק בית ספר, אז אתם יכולים שבוע אחד לדחוס יותר, שבוע אחד לדחוס פחות, מה שנקרא, אתם האדונים לעצמכם, וזה יתרון מדהים. דרך אגב, יש אחד שיתקדם גם בקצב יותר מהיר, אחד יותר בקצב איטי, קורס שהוא בכיתה, אי אפשר לשלוט בדברים האלה, כאילו, יש קצב אחיד לכולם, פה אתם יכולים לשלוט בזה, אתם יכולים להעביר אותי קצת קדימה, קצת אחורה, לשמוע פעמיים, לשמוע 3 פעמים, לשמוע 5 פעמים. אם לא הבנתם, וזה בסדר, אתם גם לא צריכים להרגיש לא נעים, אתם בבית, אתם יכולים לראות אותי ברכבת,
אתם יכולים לראות אותי באוטובוס, אתם יכולים לראות אותי בבית לפני השינה במיטה, ואתם יכולים לראות אותי, לא יודע מה, בארוחת צהריים, תוך כדי ארוחת צהריים במהלך היום, מתי שנוח לכם. הסרטונים בנויים בצורה כזאת שהם יחסית קצרים, הם חצי שעה. אני רוצה להגיד, חצי שעה זה סדר גודל, יש קצת יותר קצרים, קצת יותר ארוכים, אבל הם לא בנויים להיות ארוכים מדי. אז זה גם יתרון שעובר לטובתכם. ותנצלו אותו, תדחסו סרטונים. מה עוד יש לי לבוא ולהגיד? שכן חשוב לי להגיד לכם אותו בפתיחה, יהיה לכם שאלות. אני אלווה אתכם בשאלות שלכם, שזה אולי החיסרון הגדול שאתה אולי לומד לבד, שאין לך את החבר לידך, שאם משהו לא הבנת, אתה צריך לשאול אותו. ואולי גם מבחינת המרצה, אתם לא יכולים פה להרים אצבע ולהגיד למרצה, רגע, אתה יכול להסביר לי שנייה שוב למה התכוונת פה? אז נכון, אז זה לא קיים בקורס שהוא אונליין, אבל יש לנו חלופה מצוינת. א', בגלל שהקורס הוא אופליין, אתם יכולים לראות אותי שוב ושוב. ב', אני מנסה אני ושאר חברי הצוות שעובדים איתנו, ינסו לבנות את הקורס ברמה הכי בסיסית, כדי שלא תישאר שאלה ללא מענה, כבר בצפייה הראשונה. עכשיו, אי אפשר להצליח בזה 100%, כי אני לא יכול לדמיין כל אחד מה לא יברור לו, אבל יהיה לכם דרך ליצור איתי קשר, יהיה לכם את הטלפון שלי ויהיה לכם את המייל שלי, ואני ארשום אותם אפילו פה, ואני אתן לכם אותם עוד פעמים, זה הטלפון, זה המייל. זה השם. אני בהשכלתי רק, יש לי רישיון בראיית חשבון, יש לי גם את השילוש הקדוש לתארים של זה משפטים, חשבונאות וכלכלה, אבל אני חושב שאתם בידיים טובות ואני מקווה שהשתכנעתם בזה כבר עכשיו. אז וכמובן יש את הקהילה החכמה. אז יש לכם 3 דרכים ליצור איתי קשר, יש וואטסאפ, שאני אומר טלפון הכוונה וואטסאפ, אם צריך שיחת טלפון, אז נתחיל מוואטסאפ, ואם צריך שיחת טלפון, וזה קורה לעתים נדירות, אז נעבור לשם, אבל זה באמת 99% מהדברים הצלחתי לסגור בוואטסאפ, מה שנקרא לשביעות רצון השולח ההודעה. יש גם מייל, ויש את הקהילה החכמה, שזה פורום. אני קורא לזה קהילה החכמה, זה פורום, זה נקרא באינטרנט בשם אחר, זה הטאב האחרון, זה נקרא היום טיפים ושאלות, אבל זה פורום. פורום שאתם שואלים שאלות, אני עונה. הפורום פשוט מאוד חשוף לכולם, בניגוד לוואטסאפ ומייל. לקראת בחינות אנחנו פותחים קבוצת וואטסאפ, זה נורא נוח הרבה פעמים לכם. אז זה גם מה שנקרא צריך להתעדכן מול המכללה, לפעמים אפשר להקדים את הפתיחה, אבל זה. יהיה גם שיעורי זומים שיהיו בעיקר לקראת הבחינה. בדרך כלל בשיחות גם הפרטניות, אני קצת מנסה לבנות גם עם כל אחד תוכנית, בגלל שכל אחד מכם מגיע עם תיק גב, שהוא אינדיבידואלי. אני כן מנסה לעזות ותיאום ציפיות שהוא קצת יותר אינדיבידואלי, ולייצר איזו תוכנית כדי שהמטרה להבטיח שמבחינת קצב הלימוד שלכם אתם תהיו במקום הנכון ובזמן הנכון כדי לעבור את הבחינה. כי בניגוד לקורס שהוא קורס אחיד, שבא ואומר לכם כל שבוע אתם שמים 4 שעות, לא מעניין אותי אם באותו שבוע היה לך עבודה, או שלא היה לך עבודה, או שאתה גרוש והילדים אצלך, או שנולד לך ילד, או שהיית חולה, לא מעניין, כל שבוע 4 שעות, כי זה הכי, קומוניזם במרכאות, כן? כולם אותו דבר. לא, אנחנו, כל אחד יותם אישית, וזה בעצם גם מטרת השיחה, אנשים מספרים לי איך הם יכולים ללמוד ואיך נראה אופי הלימוד, ואז אנחנו מנסים לייצר חבילת לימוד שהמטרה שלה, כי בסוף יש מבחן מסוים, ובתאריך מסוים ובמועד מסוים, ואתם צריכים להיות מוכנים בזמן, אז זה מה שנקרא אנחנו נעשה באופן פרטני, כי זה די פרטני לכל בן אדם. אז זה פה, זה אני הכתובת לכל השאלות, ושמה שהתחלתי להגיד גם מקודם, אתם בידיים טובות, אתם שולחים שאלה אם לא ברור לכם, אני אענה, אני מנסה לענות תוך 24 שעות, חיה וחס וחיה, לא עניתי תוך 24 שעות. תשלחו שוב, קורא, אני בן אדם, יכול להיות שפספסתי, תקפיצו, אני לא מסנן ואני לא מתעלם, יכול להיות שפספסתי, אז תרגישו בנוח, זה הפרטים. אז זה בעצם קצת מי אני, מה אני, יכול להיות שזה כבר שמעתם את זה, ועכשיו בואו נגיע לתכלס. ההרצאה הראשונה, שעכשיו אנחנו בעצם הולכים להרצאה, ראשונה של מיסים א', היא תהיה קצת שונה מההרצאות הבאות אחריה, היא לא תהיה בחומר לבחינה. היא מבוא למיסים, אבל מבוא למיסים ברמה התיאורטית היא חשובה, וככל שאתם תכירו אותי יותר, אני עובד מהמקרו למיקרו. מה הכוונה? אני תמיד אפתח איתכם מפה גדולה כזאת, אני אבין להתמצא איפה אני ימינה שמאלה,
אוקיי? שאני אדע בגדול באיזה סביבה אני, ואז אנחנו נתחיל לעשות drill down מהר מאוד לפרטים הקטנים ולפינות הקטנות שאנחנו נדרשים לחור בהם. אז גם פה אני רוצה לפתוח, וגם באקדמיה אנחנו עושים את זה תמיד, במיסים א', ולהתחיל להסביר מה זה מס, ולמה צריך מס, ואיזה סוגי מיסים יש, ומה משלמים מס, ומכוח מי מטיל מס. וזה נורא נורא חשוב. עכשיו, זה לא יהיה בבחינה, בסדר? למה? אבל זה כן חשוב, כי זה יקל לכם ללמוד את ההמשך, וזה גם יקל לכם בעבודה, בהתנהלות מול פקידי שומה. באמת, בחרתם במקצוע, אני חושב, אחד המעניינים שקיימים, כי הוא יושב גם על עדן, גם על בסיס חישובי, חשבוני, לא מורכב מדי, כן, אנחנו צריכים 4 פעולות חשבון, גם על בסיס, אני קורא לזה משפטי, כוונה ניתוחי, לוגי, טעינות, קריאה, כתיבה, וגם על בסיס של יחסי אנוש. אתם בעצם הגוף שמקשר בין הנישום, בין לקוח, לבין רשויות המס. צריך לדעת להשיג לקוחות, לנהל לקוחות, לעבוד מול רשויות המס, לעבוד מול הרגולטור. זה חלק מהדברים שהמקצוע כולל בתוכו. עכשיו, המקצוע גם מאוד מאוד חופשי, הוא כולל הרבה מאוד פנים, כלומר, אפשר להיות בו עצמאי, אפשר להיות בו שכיר, אפשר להיות עצמאי במשרה בהיקף נורא נורא. אני יודע גם, כאילו, אני מכיר את הלקוחות שלנו, כי אני, כמו שאמרתי מקודם, משוחח איתכם. יש כאלה שנגיד, יספרו שנגיד המטרה שלהם היא, הם שכירים בתחום אחד, הרבה פעמים זה תחום הכספים רבתי, אבל הם רוצים להיות עצמאים בתחום הערב. נגיד, אתה מנהל חשבונות ביום יום, עובד כשכיר בתור מנהל חשבונות, ואתה עכשיו רוצה לעבוד ייעוץ מס באופן פרטי בשעות אחר הצהריים, להגיש לאנשים דוחות להחזר מס, אתה יכול. יהיה לכם את ההסמכה, יהיה לכם את הרישיון, אתם תוכלו לעשות את זה. יש כאלה שנגיד סתם, מקרה אחר, רוצים להיות יועצי מס לחלוטין. יש כאלה שעובדים בתחום הפיננסי, וייעוץ מס הוא מה שנקרא הקיקר לקריירה, לשלב הבא של הקריירה. כלומר, יש כאלה שהם כבר בתחום, יש כאלה, כספים אני אומר רבתי, יש כאלה שהם חדשים ונכנסים עכשיו לתחום הכספים. ייעוץ מס הוא דרך מצוינת להיכנס. הוא דרך באמת מצוינת להיכנס לכל תחום הכספים. גם אתם תראו, ברגע שאתה בתוך העולם, נכנסת מייעוץ מס, בעתיד אתה פתאום גם רוצה שולח יד לשכר, להנהלת חשבונות, יש דברים שאתה שולח ידיים. אחד מהדברים גם, אז באמת ייעוץ מס הוא דרך מצוינת לפתיחה לעולם הזה, הוא דרך מצוינת גם לשדרג את עצמכם בעולם הזה. אחד מהדברים גם החשובים בייעוץ מס, זה שייעוץ מס זה רישיון, זה לא רק ידע, שימו לב, זה כמו רופא, עורך דין, כלומר, זה שיש לך ידע במשפטים לא הופך אותך רשאי לייצג בתחום המשפט. כנ"ל, אם אתה רוצה לייצג נישום מול רשויות מס, לא מספיק לדעת מיסים. אין, אתה הכי ספץ בעולם במיסים, אתה לא רשאי לייצג. כדי לייצג אתה צריך להיות המדינה, מדינת ישראל, קבע שאתה צריך להבטיח שאתה עומד ברף מסוים, שהרף הזה הוא בעצם השגת רישיונות מסוימים. אז מי יכול לייצג? רואה חשבון יכול לייצג מול רשויות מס, עורך דין יכול לייצג מול רשויות מס, ויועץ מס יכול לייצג מול רשויות המס. אדם אחר מהרחוב שיודע מיסים, הכי טוב בארץ, לא יכול לייצג, הוא לא יכול חוקית לייצר, דומה לרופא. זה שאתה יודע רפואה הכי טוב בארץ, אם אין לך רישיון רפואה, אתה לא יכול לרשום תרופות. לא יכול, אתה יודע, מה שנקרא, איך אמא שלי אומרת, אני אומרת לך, לך תגיד לה, הילדה יש לה דלקת. אני אומר לה, אמא את לא רופאה, לא יכולה יכול להיות שאת צודקת, היא אומרת לי, גידלתי 5 ילדים, אני יודעת, אני לא חולק על זה. היא יודעת לא יותר טוב מהרופאת ילדים, מה שרצי, הרופאת ילדים יכולה לחתום על מרשם, היא לא. למה הדבר הזה חשוב לכם? זה אומר שזה גילדה, זה גילדה סגורה, זה אומר שיש פחות תחרות אולי, יש לגילדה הרבה מאוד יתרונות וחסרונות. אתם נכנסים לגילדה, דרך אגב, אני חושב שהיא אחת הגילדות הכי טובות בארץ. גם ברמה מקצועית, גם ברמת אישיות, גם ברמת התנהלות, גם ברמת מעמד וכוח של הגילדה, הקשבה לגילדה, השפעה על מקבלי החלטות, גילדה מצוינת. אז אחרי זה, אולי הפתיחה הזאת, עכשיו אנחנו מדברים על מבוא למיסים. לא יהיה בבחינה, אבל זה יקל עליכם ללמוד. אז בואו נתחיל ולהבין מי מטיל מס. מה זה הקונספט הזה? האם החמולה המקומית מטילה מס? מה, פקיד השומה? מה זה פקיד שומה אולי בעצם? בואו נשאל. אז בעצם רשות המס של בישראל יש כמה גופים שמטילים מס, אוקיי? אז אני קורא ככה, מי מטיל מס במדינת ישראל? עוד שנייה אני גם אגדיר מה זה מס, רק שתדעו, אם יבוא מישהו ויגיד לי לא ברור מה זה מס, אנחנו נגיד. אז יש לנו כל מיני גופים שמטילים מס, מכל מיני סוגים.
אוקיי, עכשיו אני פה מדבר מס. יש לנו בו לצורך העניין גופים שמטילים אגרות. גופי ממשלה שמטילים אגרות. יש לנו מס הכנסה, רשות המיסים. רשות המיסים בעצם מורכבת משלושה זרועות. היא הגוף המרכזי, דרך אגב, שמטיל מיסים במדינת ישראל, והיא מורכבת משלושה זרועות. מס הכנסה, כשמו כן הוא מוטל על הכנסה. למען האמת, ברגע שאנחנו ניכנס לקורס, אנחנו נגלה שהוא לא מוטל על הכנסה, הוא מוטל על רווח, או על מונח שנקרא הכנסה חייבת. ברגע שאנחנו ניכנס לתוך הקורס, אנחנו נצלול לתוך זה ונלמד מה ההבדל בין הכנסה להכנסה חייבת, ומה ההבדל בין רווח להכנסה חייבת, אבל מס הכנסה בגדול מוטל על הכנסה. שוב, אני כבר אגיד לכם, זה יותר רווח. מע"מ מוטל בעצם על צריכה או על ערך מוסף. אנחנו נלמד מע"מ ואנחנו נחדד את המושגים ונדייק אותם, אבל מע"מ בגדול מוטל על צריכה. אם מס הכנסה לא הרווחתי, לא שילמתי, מע"מ לא צרכתי, לא שילמתי. מכס בגדול מוטל על יבוא. מכס או מס קנייה נוהגים לשייך אותם ביחד עם מע"מ, כלומר מכס, מע"מ ומס קנייה. מיסוי מקרקעין. מיסוי מקרקעין הוא חוק אחר, הוא מוטל על הכנסה, הוא כולל גם מע"מ וגם מס הכנסה, הוא מוטל או על רווח ממכירת מקרקעין במדינת ישראל, או על רכישת מקרקעין במדינת ישראל. אם מישהו פה רכש דירה, הוא גילה שהוא שלם מס רכישה, או היה פטור ממס רכישה. מה זה מס רכישה? בעוד שרווח זה המוכר, כלומר, היה לי דירה, מכרתי אותה, יכול להיות שמכרתי אותה ברווח, ועל זה אני משלם מה שנקרא מס שבח. מס רכישה, השם רכישה מעיד מי משלם אותו, הרוכש. דומה למע"מ, כלומר, אתה משלם אותו על זה שצרכת, קנית דירה בישראל. אז זה הגופים העיקריים. חוץ מזה יש לנו ביטוח לאומי, שגובה ביטוח לאומי ומס בריאות. זה בעצם הגופים העיקריים שמטילים מיסים מסוגים שונים במדינת ישראל. ביטוח לאומי גם ממסה רווח, אבל הוא ממסה עובד אחרת. יש לנו לדוגמה תקרה. אנחנו גם ביטוח לאומי נלמד בקורס, שביטוח לאומי כשמו כן הוא ביטוח בסופו של דבר, הוא ביטוח מיוחד, כי הוא ביטוח עם אלמנטים סוציאליים, והוא ביטוח כפוי. אתם לא יכולים לא, כאילו, בניגוד אם יש לי ביטוח פרטי ב-ARL או באפניקס, אני יכול לבחור לא לבטח את עצמי בביטוח, אני אשא בסיכונים. ביטוח לאומי אתה לא יכול לבחור לא לבטח את עצמך, אבל ברגע שהרווחת אתה חייב לקנות את הביטוח, המדינה מכריחה אותנו. יש בו אלמנטים סוציאליים, אבל גם יש לו תקרה. כלומר, אם עכשיו מפתחים אותך כנגד הכנסה שתאבד אותה, זה שהרווחת 100,000 שקל לא אומר שתקבל 100,000 שקל, ולכן גם לביטוח לאומי יש תקרה שמעליה אתה מפסיק לשלם את הביטוח, כי אתה גם לא מקבל הגנה. אוקיי. אז זה בגדול הדברים האלה. עכשיו, מה עוד חשוב לנו? בגלל שהעבודה העיקרית שלכם תהיה עם רשות המיסים, קצת ביטוח לאומי, מבנה רשות המס. אז יש לנו ככה, הרבה פעמים תשמעו את המילה פקיד שומה. מי זו פקיד שומה? בעצם פקיד שומה, או assessing officer באנגלית, אוקיי, קצין הערכה. assess זה להעריך או לשום. מה זה המילה שומה? אוקיי? המילה שומה זה לא יש לי פה שומה, זה לא מגיע מהמילה שומה, זה מגיע מהמילה לשום, מהמילה להעריך. להעריך את ההכנסות שלך, זה ההיסטוריה של המילה. עכשיו, מה זה פקיד שומה? מדינת ישראל מחולקת למספר פקידי שומה, החלוקה היא חלוקה טריטוריאלית, שבעצם פקידי השומה הם נציגי מס הכנסה בשטח גיאוגרפי מסוים. מה זה אומר? זה אומר שיש פקיד שומה רחובות. הוא בעצם אחראי על אזור רחובות. יש פקיד שומה רמלה, אחראי על אזור רמלה, פקיד שומה אשקלון, אחראי על אשקלון, וככה צמודים. בתל אביב נגיד, אתם תראו כמה פקידי שומה. תל אביב 1, תל אביב 3, תל אביב 5, כי הרבה מאוד מרכז עסקים נמצא בישראל. עכשיו, בעצם כל אדם שיש לו תיק במס הכנסה, זה יכול להיות חברה, זה יכול להיות יחיד, התיק נמצא בפקיד שומה מסוים, כלומר ההתנהלות השומתית של אותו תיק, או שומה, שעוד מעט נסביר אותו, או אפילו כל מיני אישורים שאנחנו נדבר עליהם, קצת שצריכים מס הכנסה, שזה עבודת יועץ המס, להשיג את אותם אישורים. סתם ניתן דוגמה, בהמשך הקורס גם דברים יהיו, אתם תבינו יותר למה. שנישום מעביר כסף לחול, שוב, מי זה נישום? נישום זה אדם שהוא חייב במס בישראל, אני קורא לו נישום. למה נישום? כי הוא נישום על פי הפקודה. הוא עושים לו שומה על פי הפקודה. כשאדם מעביר, אני אקרא לו תושב ישראל, מעביר כסף לחול, יכול להיות שהעברה הזאת חייבת במס בישראל, יכול להיות שלא.
אחד מהדברים שיועץ המס שלו צריך לעשות זה להבין אם ההעברה הזאת חייבת במס או לא חייבת במס בישראל. עצם ההעברה, אם אני מעביר כסף לאח שלי שהוא תושב צרפת, אוקיי? מה שנקרא פרלה פרנסה, אז יכול להיות שההעברה הזאת חייבת בכסף בישראל, יכול להיות שלא. ברגע שאתם תגיעו לעולם של עסקים, אתם תגלו או אם תעשו העברות גדולות, גם אולי תקבלו הודעה מהבנקים, שצריך להביא אישור שפקיד השומה חושב שההעברה לא חייבת בחו"ל, במס. יועץ המס, א', מנתח אם חייבת או לא חייבת, וב', הולך ומקבל את האישור מפקיד השומה. מנהל גם עם פקיד שומה דיון, אם זה חייב או לא חייב, הרבה פעמים יש שיג ושיח, צריך לשכנע את פקיד השומה. בסוף שאתה בא לרגולטור, אתה צריך לשכנע אותו שזה לא חייב, לכן גם צריך איש מקצוע שישמור על האינטרסים של הלקוח, וייצג אותו נאמנה, שזה, אתם תהיו אלה. ובעצם מקבל את האישור להעביר את הכסף, שיכול להיות שגם הוא נדרש חלק מהסכום לשלם אצל פקיד השומה, להעביר לפקיד השומה. כי זה מס שחייב בישראל. מקרה אחר זה שנישום מגיש דוח כל שנה, וצריך לעזור לו להגיש דוח. גם זה מה שאתם תעשו במס הכנסה. חלק ניכר מהעבודה שלכם תהיה לעזור לנישום להגיש את הדוח השנתי שהוא מדווח למס הכנסה. חלק נוסף זה כל מיני אישורים שוטפים אחרים שהנישום מוציא. אנחנו גם עליהם נדבר. הנישום יש להם מקדמות שוטפות. צריך לדבר עם מס הכנסה, כמה מקדמות, איך מחשבים, להקטין מקדמות, להגדיל מקדמות. לכל דבר פה יש השפעה. השפעה כספית וכסף, מה שנקרא, כואב בכיס, כן? עכשיו, אדם שחסכתם לו הרבה כסף, יסכים גם להתחלק איתכם בכסף שחסכתם לו. ומפה יגיע לכם שכר טרחה. שיכול להיות שכר טרחה מאוד מכובד, כי אתם נותנים ערך מוסף שהוא כמותי. הוא כמותי מבחינת, הוא נורא קל כמותי, כי, סתם לדוגמה, עובד סוציאלי, נורא קשה לי לעמוד מה הערך של עובד סוציאלי. נגיד אם עכשיו הלכתם לעובד סוציאלי, ואתם שואלים כמה ערך מוסף הוא נתן לכם, כמה אתם תסכימו לשלם לו. זה קשה, קשה לי, אני בטוח שהוא נותן ערך, הרבה ערך, אבל כספית נורא קשה לי לעמוד אותה. יועץ מס הרבה יותר קל לעמוד אותו. נכון שיש תיק קשה ותיק קל, אבל בסוף הוא גם מדבר כסף, הוא מדבר מה שנקרא בשטרות. הבאתם ללקוח החזר של 300,000 שקל, הבאתם לו 300,000 שקל לחשבון בנק. יכול להיות שהיה קשה להוציא את ה-300,000 שקל, יכול להיות שהיה מאוד מאוד קל, אבל בסוף הלקוח שלכם רואה 300,000 שקל נכנס לחשבון, ולכן הרבה פעמים גם יותר קל בתחום הזה לגבות שכר טרחה יותר גבוה מתוך אותם 300,000 שקל, כי הוא נפגש עם כסף, הבאתם לו כסף. זה לא שהבאתם לו ערך מוסף שלא כספי, הבאתם לו ערך מוסף כספי. אז אמרנו, פקיד שומה, חלוקה טוטוריאלית, כל מיני סוגים שונים של אישורים, דיברנו עליהם, והדבר האחרון שלא דיברנו עליו, זה אתם תעזרו ללקוח שלכם בעצם בייעוץ השוטף. מס, ואנחנו נצלול לזה עוד בהמשך הקורס, אתם תבינו, מתכננים מראש. המטרה שלכם בתור יועצי מס היא להביא את הלקוח שלכם למינימום לחבות, בין השאר, אחת מהמטרות שלכם, להביא אותו לחבות המס המינימלית האפשרית המותרת בחוק. יש לי כל מיני נתיבים שאחד יהיה רווי מס, עם מס יותר גבוה, והשני עם פחות מס. המטרה שלכם שהלקוח שלכם יבחר בנתיב שהוא פחות מס, נשאר לו יותר כסף בכיס. לא בזה שהוא משלם יותר מס. זה חוקי? כמובן בהנחה שכל הנתיבים האלה חוקיים, כן? לא, שמע, בוא לא נדווח לרשות המס, יישאר יותר כסף בכיס. יישאר יותר כסף בכיס עד שפקיד שומה חקירות ידפוק בבוקר, ועוד שניה נסביר גם מה זה פקיד שומה חקירות, אבל ידפוק בבוקר ומפה יהיה כתב אישום פלילי. אבל זה מה שנקרא, אבל בין שני נתיבים חוקיים, ואנחנו נראה את זה, המטרה שלכם בתור יועצי מס היא בשוטף, לעזור ללקוח שלכם, להבטיח שהוא משלם פחות. עכשיו, את זה עושים הרבה פעמים בשוטף, בזמן אמת, ואז אתם תמצאו את עצמכם מאוד מאוד מעורבים ומתחברים לחלק העסקי של הלקוח שלכם. מה העסק שלו עושה, איך אפשר להקטין את חבות המס של העסק, בשביל זה אתם תצטרכו גם ללמוד ולהבין את העסק, ואיזה כיף, אתם נורא תחשפו לעולם הכלכלי שקיים במדינת ישראל. מי סוחרי בדים, איך סוחר בדים קונה מלאי, ממי הוא קונה מלאי, איך מגיע מלאי, איך מודדים פחת על מלאי של סוחר בגדים, אני סתם בוחר סוחר בגדים. מה קורה אם נגיד לא יודע מה? תחשבו על גן שעשועים שמוכר שוברים, כמה שוברים ממומשים בקיץ, כמה לא ממומשים, אולי בחגים, המון עסקים יאפשרו לכם הבנה נורא מעניין של הכלכלה, קניית דירות להשקעה, איך אני בוחר לקנות דירות להשקעה? זה לא מטרת הקורס, אבל אתם תראו שתתחילו לעבוד, אתם תתחילו להכיר את המשק הישראלי, ואתם תקבלו הבנה ותפיסה כלכלית מאוד מאוד גבוהה.
תוכלו או לקבל ממנה עניין, או גם דרך אגב, אולי לקחת אותה לכיוונים אחרים בעתיד, של ייעוץ השקעות. יהיה לכם כן פרספקטיבה כלכלית, כי אתם תראו שהמס הוא אחד מהעמודים הכי מרכזיים בכלכלה. למה? מס הכנסה, מה זה סוג של הוצאה? מה זה הוצאה? האדם הרוויח כסף, נגיד 1,000 שקל, ואז כמה נשאר בכיס. מה לעשות כדי להרוויח 1,000 שקל? הוא היה צריך להוציא דלק, להגיע למקום, נגיד יש לכם אינסטלטור. אינסטלטור עושה עבודה, הרוויח 1,000 שקל, אבל מה לעשות? היה צריך להגיע למקום העבודה, 50 שקל דלק נניח. היה צריך פרסום, עוד 100 שקל פרסום, כדי שהלקוחות יגיעו אליו. ביטוח אחריות מקצועית, הוא צריך עוד 50 שקל. הוא כבר נשאר ב-800 שקל. אחרי זה ציוד, חומרים, עוד עובד שעוזר לו, הוא נשאר פתאום עם 300 שקל לפרויקט. מה זה מס? מס זה סוג של הוצאה. על הכל, בא אליו מס הכנסה, נגיד הוא במדרגת מס של 50%, אומר לו, תשמע, מתוך ה-300 שקל, אני חושב בעולם שרק מס הכנסה, שמתי מע"מ בצד, מתוך ה-300 שקל, תביא לי, של הרווח שלך, תביא לי 150, אז זה עוד 150 הוצאה. בסוף, מס זה הוצאה. וברגע שאתם מתייחסים לעולם הוצאות, אתם חייבים גם להבין את העסק כדי לגעת בהוצאות. עכשיו, מס הכנסה הוא הוצאה שנגזרת מהרווח. כי על מה אמרנו אתה משלם מס הכנסה? על הרווח. זה אומר שזו הוצאה שבאה אחרי כל ההוצאות האחרות. בגלל שזו הוצאה שבאה אחרי כל ההוצאות האחרות, היא כרוכה להוצאות האחרות, ולכן אתם תגלו שאתם מתחילים קצת ללמוד על ההוצאות האחרות. אתם צריכים להבין למה יש לו עובד, ואיך מטפלים בהוצאת עובד, ולמה יש ביטוח, ואיך מטפלים בהוצאה של הביטוח. בניגוד לכל מי שנגיד מתעסק בהוצאה, נגיד סוכן ביטוח, הוא מתעסק רק בביטוח. לא מעניין אותו הוצאות אחרות. יועץ מס, כמו עובדים או לא עובדים, יועץ מס בגלל שהוא רואה את דוח רווח והפסד, הוא רואה כמה הכנסה היה וכמה הוצאות היו, ואיזה הוצאות היו, כדי לחשב כמה הרווחת. כי אמרנו, מס הכנסה משולם על סוג של רווח, מונח שנקרא הכנסה חייבת, אנחנו נבהיר אותו. אתם תכירו גם את המושגים האלה, שזה טוב. אז אנחנו עכשיו נחזור, פקידי שומה, חלוקה טריטוריאלית, הם אחראים על מס הכנסה. זה עולם גביית ושומת מס הכנסה. יש לי מנהלי מע"מ, שמיסים א' יתעסק במס הכנסה, כן? מנהלי מע"מ, גם חלוקה טריטוריאלית. אני קורא לזה מכס, יש יחידות מכס, זה בעיקר, מכס זה כניסת טובין לארץ, גביית מכס, גם חלוקה טריטוריאלית. במכס חלוקה טריטוריאלית היא קצת שונה כי היא מוטית גבולות, כן? יש מכס בנמל, כן? אני אעתיק לכם. אוקיי, אז מנהלי מע"מ חלוקה טריטוריאלית, יש מע"מ רחובות, ויהיה לנו מע"מ פתח תקווה, חלוקה טריטוריאלית. מע"מ אחראי על מע"מ, מיסוי מקרקעין, כנ"ל, מיסוי מקרקעין. חלוקה טריטוריאלית דרך אגב אחרת. חלוקה טריטוריאלית, אחראי על מיסוי מכירת מקרקעין בישראל. מכירה או רכישה, כן, למען האמת, מכירה או רכישת מקרקעין בישראל. אז זה בגדול החלוקת גופים, רק ככה לתת למי שלא, המושגי יסוד שצריכים להיות ברורים לכם. אני אעתיק לכם גם לפה. אם יש משהו שלא ברור, כמובן, אתם יכולים לדבר איתי, כן? אוקיי, זה גביית מע"מ, נהדר. אוקיי, אז זה מה שנקרא בגדול קצת מבנה רשות המס. עכשיו בואו נבין מי יכול להטיל. וכמובן שיש לנו ביטוח לאומי, גופי ביטוח לאומי, את השם הזה כולם שמענו. אגרות, כל משרדי הממשלה מגדירים אגרות. אתה רוצה לבקש רישיון נשק, אתה משלם אגרת רישוי נשק לאגף רישוי כלי ירייה. אתה רוצה להוציא רישיון נהיגה, אגרת רישיון נהיגה, משרד התחבורה. כל גוף, יש גם אגרות שרשות המיסים גובה. כל גוף שבעצם נדרש לעשות פעולה, שהוא רשאי לגבות בגין האגרה, גובה אותה ישירות. אוקיי. עכשיו, בואו נבין מה זה מס ומי יכול לגבות מיסים. אז בעצם מס הוא פגיעה בחוק כבוד האדם וחירותו. יש לכולנו זכות לקניין, אוקיי?
לכולנו יש זכות לקניין, זה אומר שאנחנו אנשים פרטיים שחיים במדינה דמוקרטית, יש לי זכות לקניין, שהמדינה בעצם לא יכולה לגעת לי בקניין. עכשיו, סתם לדוגמה, יש לי 100 שקל בכיס, אני לא יכול ללכת ברחוב, יבוא שוטר, יגיד לי, תשמע, יש לי אפשרות להפעיל כוח על האזרח, וואלה, יש לך ארנק, כמה יש לך בארנק, אדוני? תשלם. זה מדינת עולם שלישי, לא יודע, זה לא משטר הוגן וזה לא משטר לגיטימי, ומס בעצם הוא פעולה שבו המדינה לוקחת בכוח מאיתנו כסף אליה. המדינה מפעילה, למדינה בעצם יש את המנדט להפעיל כוח עלינו, הדוגמה הכי יפה זה המשטרה, למשטרה יש מנדט בחוק להפעיל כוח על אזרחים, כדי לקיים את הוראות החוק, בעצם כדי להגן עלינו מפני עצמנו, נגיד אם מישהו גנב לי את האוטו, אם מישהו תוקף אותי, אם מישהו, שזה יש את המשטרה. אז מה? זה אחד מהכלים, שבעצם אנחנו לוקחים כסף מאדם ומעבירים אותו לרשויות המדינה. ובגלל שזה פגיעה, אחד מהעקרונות של פגיעה בקניין, היא שיכולה לעשות רק מכוח חוק, ולכן מס מוטל אך ורק מכוח חוק. כנ"ל דרך אגב הדין לגבי אגרות, כן? זה אומר שפקיד שומה, או מנהל מע"מ, עכשיו רוב הדיון שלנו יהיה על פקיד השומה, ולכן אני אגיד פקיד השומה, על אף שזה נכון גם לביטוח לאומי, מחויב להוראות החוק. ואתם תראו שאתם תדונו איתו, ויהיה לכם ויכוח על פרשנות החוק, ואנחנו נקרא המון פסקי דין, שיתווכחו על פרשנות החוק כזאתי או אחרת, ונתפלפל על פירוש חוק, אבל בסוף, מס מוטל מכוח חוק, ולשון החוק יש להיצמד אליה. ואנחנו יכולים לקרוא, וממש, בחוק יסוד משק המדינה, נקבע כי מיסים, מלוות, תשלומי, אני רושם ואז אקריא לכם. אוקיי, מה אומר חוק יסוד משק המדינה? שנייה, אם מישהו היה לי כיתה, אז מישהו היה מצביע. אומר לי, רגע, מה זה חוק יסוד? אז שנייה, נסביר שנייה, בנורמה החקיקתית של מדינת ישראל, יש לנו כמה נורמות, אולי אני גם עוד שנייה אדבר על זה, כדי שגם אתם תבינו, כי אני עוד שנייה ארחיב על זה גם בעתיד, זה כאילו אני עושה לכם קצת מבוא גם חקיקה. יש לי נורמות חקיקתיות בישראל, יש לי חוק יסוד, זה הנורמה הכי גבוהה ברמת החקיקה שלנו. מה זה אומר? חוק יסוד זה אמור להיות חוקה, במדינת ישראל אנחנו לא בקורס במשפטים פה, אז יש שאלה אם יש חוקה או אין חוקה, יש לנו, אבל מה שנקרא, הרעיון שחוקה היא מעל חוקים רגילים. חוקי יסוד, ואני שם בצד, מישהו יגיד לי, יש כאלה משוריינים, יש כאלה לא, נכון, שם בצד, אבל הרעיון שכל חוקי יסוד הם חוקים שהם בנורמה יותר גבוהה מחוקים רגילים, הם כאילו יותר חזקים מהם, בין אם הם משוריינים ובין אם לא, והם אמורים לשקף את הנורמות הבסיסיות שלנו כחברה. ואחד מהם זה חוק יסוד משק המדינה, שבא ואומר, אנחנו מדינה דמוקרטית, ואז מיסים, מלוות ותשלומי חובה, מה שמעניין פה זה החובה, כן? אתה רוצה לתרום לאגודה למען החייל, האדוני מוזמן לתרום כמה הוא רוצה לאגודה למען החייל, כן? אבל ברגע שאנחנו מדברים על חובה, כלומר אני לוקח ממך, בכוח אולי, את התשלום, אז זה מוטל אך ורק בכוח חוק. גם שיעור המס יוטל אך ורק בכוח חוק. עכשיו, מה היה לנו שתי דברים? דבר ראשון, היה לנו בג"ץ בן זאב. עכשיו, אני אומר, יש הרבה פסיקה שתדרשו ללמוד, אנחנו גם נסביר איך ללמוד בקורס והכל. כל השיעור הזה זה מבואות, אף אחד לא ישאל אתכם על בג"ץ בן זאב. אני סקפטי ברמה הקיצונית שזה מישהו ישאל זה. שם בעצם בבג"ץ בן זאב היה שאלה, היה גביית אגרה. והשאלה אם האגרה צריכה לשקף את העלות שלה להוציא אותה. מה הכוונה? נניח אם אני עכשיו רוצה להוציא רישיון לנהיגה. אני צריך לשלם אגרה למשרד התחבורה, נניח עם 100 שקל. עכשיו אני מבין שמשרד התחבורה יש עלות כדי להוציא לי רישיון נהיגה. יש קבלת קהל והרישיון זה פלסטיק, נכון?
צריך להדפיס אותו, את התעודה עצמה, זה עולה כסף. עכשיו, אם הרישיון עולה להוציא 100 שקל, האם זה העלות של מה שלה להוציא? כלומר, כי מה אנחנו מניחים באגרה? או מה זה אגרה? אגרה קודם כל היא תשלום וולונטרי. כלומר, אגרה, מה זה תשלום וולונטרי? אתה מחויב לשלם אותו, אוקיי? אתה מחויב לשלם את האגרה, אבל אתה צריך לרצות את האגרה. כלומר, אגרה, אם אני לא רוצה להוציא רישיון נהיגה, אני לא אשלם אגרת רישיון נהיגה. אני לא רוצה להחזיק נשק, אני גם לא אשלם אגרת החזקת נשק. אוקיי? אגרה אני צריך לבצע פעולה, לרצות לצרוך שירות מהמדינה, ואז אני משלם בגין השירות. אז אגרה, אדם מבקש לצרוך שירות אני קורא לזה מהמדינה, זה מהרשויות, כן? זה מהמדינה, ונדרש לשלם כנגד השירות תשלום. ומכאן היה ציפייה שגובה האגרה ישקף את גובה עלות השירות. ואז הגענו לבג"ץ, אוקיי? ובעצם שמה בית המשפט באותו פסק דין בא ואומר שהאגרה היא מס לכל דבר. החובה שלה נקבעת בחוק. על כן היא איננה נדרשת לשקף את עלות השירות. מה זה אומר? זה אומר שאם להנפיק תעודת רישיון נהיגה, כמובן ממש, אתם יודעים, איפשהו גם בטח יש לי פה רישיון נהיגה. אז אני שלפתי כרטיס, אבל זה לא באמת רישיון נהיגה. ההנפקה של כרטיס שהוא רישיון נהיגה, עולה כסף. בוא, זה עולה 2 שקל. מה המדינה גובה ממני? גובה ממני 300 שקל, אבל זה לא אמור לשקף את השווי או את העלות של אותה הנפקת רישיון. בדומה דרך אגב למס. אנחנו עוד שנייה נבין איך נראה מס ולמה מס, אבל גם מס שאני משלם, בסוף הוא הולך לממן את המדינה, אבל זה לא בהכרח צריכה ישירה. ואנחנו עוד מעט ניכנס לזה, אני חושב שאנחנו את הסרטון הזה נסיים, אנחנו בסרטון הבא נמשיך במבוא שלנו, כדי מה שנקרא לבאר לכם מה זה עולם המיסים ואיזה עולם אנחנו מתמודדים איתו, וקצת מושגים משפטיים, כדי שתוכלו להבין ולעקוב במהלך הקורס. אז ביי לבינתיים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.